שלום לכולם, קוראים לי יואב, אני הנספח הכלכלי של משרד הכלכלה והתעשייה כאן בסינגפור, והיום רציתי לעדכן אתכם קצת על מה שקורה כאן מבחינת משבר הקורונה. אז קצת באופן כללי, הווירוס הקורונה התחיל להתפשט כאן בסינגפור לפני חודשיים בערך, עם מקרים ראשונים מסין, ויחסית ההתפשטות שלו הייתה הדרגתית מאוד, כלומר, היו מקרים בודדים כל יום בשבועות הראשונים של המגפה. בשבועיים האחרונים עם ההחמרה של המצב בעולם, אנחנו רואים המחמרה כאן בסינגפור, ויש עשרות מקרים חדשים כל יום. רובם מגיעים ממדינות אחרות, אבל חלקם הולך וגדל גם מהדבקה מקומית, ובעצם רואים החמרה של ההתפשטות גם כאן בסינגפור. הממשלה כאן, בהתאם, נוקטת כמה צעדים, לא חמורים אולי כמו במדינות אחרות שמגיעים להסגר כולל, אבל כן, היום, אם אתם מגיעים מחוץ לסינגפור ואתם לא תושבי סינגפור, לא תוכלו להיכנס, וכך גם אזרחים סינגפורים כנראה לא יטוסו למדינות אחרות, יש המלצה מאוד חזקה של הממשלה לא לנסוע לשום מקום. מבחינת בידוד חברתי אין הסגר מלא, שוב, אבל לפני שבוע החליטו לסגור את כל בתי הקולנוע, את כל הברים, ולמנוע התאספויות והתקהלות של יותר מעשרה אנשים, כמו גם למנוע, זאת אומרת, לסגור את כל בתי התפילה בסינגפור, כנסיות, מסגדים, בתי כנסת, וזה צעדים יחסית משמעותיים שנעשו כאן רק לאחרונה, אבל בתי הספר למשל עדיין ממשיכים ועובדים, חוץ מיום לימודים מרחוק של פעם בשבוע, והמסעדות ורוב העבודה, מקומות העבודה והעסקים ממשיכים לפעול כרגיל. כמובן שמנסים כמה שיותר לעשות את העבודה מהבית, אבל כן יחסית חיים פה באיזשהי מצב נורמלי. ההשפעה הכלכלית של המשבר הזה, כמו בכל העולם בעצם, היא צפויה להיות מאוד קשה. סינגפור צפויה להיכנס למיתון הכי חמור בתולדותיה, של צמיחה שלילית כרגע חזויה בשנת 2020 בין 1% ל-4%. ובהתאם הממשלה נקטה בחבילת תמריצים, כמו שהרבה ממשלות אנחנו שומעים בימים האלה בעולם. סינגפור שמה 38 מיליארד דולר, שהם בערך 11% מהתוצר הסינגפורי, על חבילת תמריצים, גם לאזרחים הסינגפוריים, שפשוט לתת להם כסף למקרה שהם מאבדים את המקום העבודה שלהם, וגם לעסקים סינגפוריים, שבייחוד אלה שצפויים להתפגע בצורה קשה, אבל בעצם גם לכמעט כל התעשיות יקבלו איזשהו סוג של סיוע. מה מבחינתכם, חברות ישראליות, יצואנים ישראלים? אז אנחנו ממליצים לכם שאם יש לכם כבר איזשהו קשר עם גוף סינגפורי, חברה, ממשלה, לא משנה, ואיזשהו תהליך עסקי, אז שתנסו לשמר איזושהי צורה של קשר, איזושהי צורה של קשר אישי, תכתבו מייל, אולי תעשו איזושהי שיחת וידאו, שיחת טלפון, תשאלו אותם מה שלומם, מה קורה, ואיך הדברים מתקדמים, בלי ללחוץ אולי יותר מדי חזק, כי זו תקופה קצת רגישה אחרי הכל. אנחנו כאן בנספחות בסינגפור, מנסים לפנות גם בצורה פרואקטיבית לגופים סינגפוריים, לנסות להבין מה יותר מעניין אותם בתקופה הנוכחית, ואז לאחר מכן גם לייצר שיחות וידאו בינם לבין חברות ישראליות, ואנחנו רואים שזה הולך לא רע, מה שאומר שיש יחסית הענות ופתיחות בצד הסינגפורי, גם בממשלה וגם בחברות פרטיות, להיפגש ולקיים שיחות וידאו עם חברות ישראליות שיש להם איזושהי טכנולוגיה או מוצר שיחסית מעניינים אותם. אני רוצה להזכיר שבפרט אפילו במשבר, בנושא של משבר הקורונה, ממשלת סינגפור וסינגפור בכלל נחשבת מקום מאוד מאוד מתקדם באסיה ובדרום מזרח אסיה בפרט. ובייחוד ממשלת סינגפור היא נחשבת שחקן שהוא early adopter, שמאוד מוכן להסתכל על טכנולוגיות מעניינות ומתקדמות. ועכשיו עם המשבר הזה גם, כולם חושבים כבר מה יהיה ביום של אחרי המשבר, איזה דברים אנשים יותר יצטרכו, גם הממשלה, מה היא תצטרך יותר כדי לטפל אולי יותר טוב באנשים, כדי לשפר את התקשורת של אנשים מרחוק ודברים אחרים, אז אנחנו מעודדים אתכם, אם יש לכם מוצר, פתרון כלשהו שאתם חושבים שיכול לעניין כאן בסינגפור, בואו תפנו אלינו, תדברו איתנו, ואנחנו נעשה כמיטב יכולתנו לעזור. זהו, אז שוב, נשמח לשמוע מכם אם אתם רוצים לדבר איתנו, ואל תהססו ליצור איתנו קשר. עד כאן מסינגפור.